שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigoren.tv. אנו ממשיכים בפתרון התרגילים המומלצים. הגענו לבגרות במתמטיקה, פתרון של מועד א' בקיץ תשע"ד. שאלון 804 לתלמידי 4 יחידות לימוד. מי שעושה חזרה משאלונים אחרים הוא מוזמן גם כן. שאלה 6 היא כזו: נתונה הפונקציה f של x שווה לשורש של x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. סעיף א' מצא את תחום ההגדרה של הפונקציה f של x. אוקיי, אז אני מתחיל במשפט הפתיחה הסטנדרטי שלנו. הביטוי שבתוך השורש צריך להיות אי שלילי, ולכן x בריבוע מינוס 4x ועוד 3 גדול או שווה ל-0. פה בעזרת פירוק טרינום אני פותר x פחות 1 כפול x פחות 3 גדול או שווה ל-0. מכפלה שווה ל-0, אם אחד הביטויים כאן יהיה שווה ל-0, לפחות אחד מהם, אז או x שווה ל-1 או x שווה 3. מי שרוצה כמובן לפתור בעזרת נוסחת השורשים הוא יכול, אבל אני פותר כך בדרך כלל. בשלב הבא נצייר סקיצה של הפרבולה שמייצגת את x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. פרבולה מחייכת. באזור זה היא שלילית, כאן היא חיובית וכאן היא חיובית. נסמן לנו את 1 ו3. אנחנו רוצים נקודות שבהן הפונקציה לא שלילית, זה האזור הזה והאזור הזה, כולל 3 וכולל 1. אז אנחנו כותבים תחום ההגדרה הוא x גדול או שווה ל3 או x קטן או שווה ל1. אז זה היה סעיף א', סעיף סטנדרטי למדי בשורשים. סעיף ב' מצא את נקודות החיתוך של גרף הפונקציה f של x עם הצירים. אוקיי, אז לחיתוך עם ציר ה-x, הציב y שווה ל-0 בפונקציה. מקבלים 0 שווה לשורש של x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. למעשה פתרנו זאת כבר בעבר, אז נוכל קודם כל להעלות בריבוע ולפרק. מקבלים x מינוס 1 כפול x מינוס 3 שווה ל-0. אז אפשרות אחת זה x שווה ל-1, ואפשרות שנייה x שווה 3. נקודות החיתוך עם ציר ה-x. אגב, אני לא אכתוב נקודות החיתוך, זה לא באמת נקודות חיתוך, אני אכתוב נקודות המפגש. נקודות המפגש עם ציר ה-x הן, שימו לב בקצוות, אנחנו לא באמת חותכים את ציר ה-x, אנחנו נראה את זה בהמשך, אז נסמן 1.0 ו3.0. זה משהו שבני גורן חידד אצלי, אז בואו נשתדל להיות גם מדויקים. הלאה, כאן יהיה לנו לחיתוך עם ציר ה-y. הציב x שווה 0 בפונקציה, ואז f של 0 שווה ל y יהיה שווה ל-f של 0 ששווה לשורש של 0 בריבוע מינוס 4 כפול 0 ועוד 3.
אז קיבלנו למעשה שורש 3. נוודא ש-0 נמצא בתחום ההגדרה, אני רואה שכן. הייתי צריך לבדוק זאת כבר קודם. אז נקודת החיתוך עם ציר ה-y היא 0.3. סעיף ג' מצא את תחומי העלייה והירידה של הפונקציה f של x. אוקיי. אבחן את סימן הנגזרת. אז קודם כל בואו נראה. f תג של x שווה פעמיים השורש במכנה x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. אז נגזרת של הפונקציה הפנימית בתוך השורש היא 2x מינוס 4. אנחנו שמים לב בעצם שתחומי העלייה מתקבלים כש y תג גדול מ-0, כלומר, שימו לב המכנה חיובי, בואו נעיר את זה, המכנה חיובי בתחום ההגדרה, כלומר, מספיק לבדוק ש2x פחות 4 גדול מ-0. לכן 2x גדול מ-4, וזה גורר ש-x צריך להיות גדול מ-2. בואו נשים לב לאילוץ כאן בתחום ההגדרה, אני רואה ש-x צריך להיות גדול שווה 3, וכאן יש לנו x גדול מ-2, אז אני מוסיף כאן בהתחשב בתחום ההגדרה של הפונקציה, ושימו לב שהנגזרת לא קיימת כש-x שווה 3, אז אני אוסיף כאן ושל הנגזרת. אקבל שהפונקציה עולה כש-x גדול מ-3. אוקיי, באופן דומה אנחנו מדברים על ירידה, תחומי ירידה מתקבלים כש-y תג קטן מ-0, כלומר כש-2x מינוס 4 קטן מ-0, וכבר פתרנו, אבל אפשר לכתוב שוב 2x קטן מ-4, x קטן מ-2, ואז לכתוב בהתחשב בתחום ההגדרה של הפונקציה ושל הנגזרת. אקבל שהפונקציה יורדת בואו נסתכל שוב על תחום ההגדרה, רואה שיש לנו כאן אזור של קיום כש-x קטן שווה ל-1, ב-1 הנגזרת לא קיימת כי המכנה מתאפס. נכתוב כאן אפילו תחום ההגדרה x גדול מ-3 או x קטן מ-1. אז כש-x קטן מ-1. הדגשנו את
פתרון. סעיף ד' סרטט סקיצה של גרף הפונקציה f של x. אז בואו נראה כאן בד'. אז קיבלנו 1 ו-3. אלה הנקודות. כאן אנחנו יודעים שיש עלייה וכאן ירידה. נסמן כאן שזה 1 וזו 3. היה לנו גם שורש של 3, שזה, אני זוכר שזה בין 1.5 ל-2, אז פחות או יותר נשים כאן. עכשיו, כשאתם רוצים לצייר סקיצה, מאוד חשוב קודם כל לשים אולי נקודות נוספות אפילו בעל פה. נניח הייתי מציב כאן מינוס 1, אז יש לי כאן 1 ועוד 4, שזה 5 ועוד 3, 8, אז שורש של 8, בואו נראה. מינוס 1 פסיק שורש 8. לוחץ במחשבון שורש 8, אני יודע שזה קצת פחות מ3, אז מינוס 1, יצא לי 2.8 במחשבון. באופן דומה אני שם לב שאם אני אציב 4, זה אמור להיות כאן בערך סימטרי, ובקצה הבא זה יהיה משהו כאן. אוקיי, אם תציבו כבר נניח 5, 6, בואו נראה, 6 בריבוע 36, פחות 24 ועוד 3, קיבלנו 15, שורש של 15 זה קצת פחות מ4, עכשיו אני כבר מבין בערך. אגב, אם הייתם מחשבים, אתם תגלו שהתוצאות אותו דבר. ניקח עכשיו גרף ואפשר להתחיל לסרטט. רגע. אוקיי, אז ברור לנו שאלה נקודות מינימום למעשה. לא שאלו אותנו, אבל מאוד חשוב שאתם תזכרו שיש לנו כאן מינימום בקצוות. 3.0 ו-1.0. והנקודה כאן שהיא 0.3. סעיף הבא שלנו, סעיף ה', שואלים אותנו האם לישר y שווה x מינוס 2, האם הישר הזה חותך את גרף הפונקציה? נמק. אז בואו נבדוק. x פחות 2 שווה לשורש של x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. נעלה בריבוע. כותב אשווה את הפונקציות. כשאני מעלה בריבוע אז יש לי כאן כפל מקוצר, x בריבוע מינוס 4x ועוד 4. שווה ל-x בריבוע מינוס 4x ועוד 3. אני רואה שאם נעביר x'ים, אז ה-x'ים למעשה מתבטלים. קיבלתי 4 שווה 3. כותב פסוק שקר. ולכן הישר לא חותך את הפונקציה. גם מאוד חשוב שברגע שיש לכם כאן סקיצה, תשימו לב שטכנית, קח לנו צבע, אם היה לי כאן מקום, אז הייתי רואה כאן, יש לנו את מינוס 2, ואני יודע שזה חותך כאן, שימו לב. אתם רואים, הישר היה אמור להיות פה בערך. הוא כמעט נוגע, כי כאן עשיתי איזה שגיאות עיגול אולי, אבל זה המצב שלנו. אפשר קצת לנקות את הגרף עכשיו. זהו, אני מקווה שהכל מובן לכם כאן לחלוטין. קחו לכם כמה שניות אם אתם רוצים להעתיק כאן משהו נוסף. נוסיף כאן את ציר Y רק.
אם נהניתם מהסרטון אני אשמח לקבל מכם תגובה, אנחנו נודה לכם מאוד גם אם תשתפו את הסרטונים וגם באתר תלחצו על כפתורי השיתוף ותשתפו לחברים שלכם בפייסבוק, גם אם תלחצו על כפתור הלייק, מי שעדיין לא מנוי לערוץ שלנו ביוטיוב הוא מוזמן ללחוץ כאן גם, או ללחוץ ביוטיוב עצמו. נודה לכם אם תספרו למורים שלכם שאתם נעזרים באתר benigorן.tv, ובמידה והם מלמדים בספרי בני גורן, אז אנחנו נודה לכם אם תפנו אותם להירשם לאתר, ובהמשך נשמח מאוד לראות אתכם ברשימת המנויים שלנו בשאלון 805, שיהיה לכם בהצלחה בהמשך ולהתראות.